Ritzei Adonai Eloheinu Ba'amcha Yisrael V'sfilasam She'ei V'ashev Havodah Lidvir Beisecha V'ishe Yisrael V'sfilasam Ba'ahava Sekabel Beratzon V'sihil Ratzon Tamid Avodas Yisrael Amecha Eloheinu V'elohei Avoseinu Yalev Yavo V'yagia V'yera'e Ve'yiratze, ve'yishoma, ve'yipaked, ve'yizacher, zichroneinu, fiktoneinu, ve'zichron avoseinu, ve'zichron Mashiach ben David avdecha, ve'zichron Yerushalayim irkotshecha, ve'zichron kolamcha beis Yisrael, lefanecha, lifleita, litova, lechenu lechesed ulerachamim, ולחיים טובים ולשלום ביום ראש החודש הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, ואושינו בו לחיים טובים. ובדבר ישוע ורחמים, חוס וחננו ורחם עלינו ואושיינו, כי לך עינינו כאל מלך חנון ורחום עתו. ושחזן עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני, המחזיר שכינסו לציון. מודים אנחנו לך, שאתו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד, צור חיינו מגן ישנו, אתה הוא לדור ודור, נודה לך, נספר תהילתך, על חיינו המסורים בידך, ועל נשמותינו פקודות לך. ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב, הבוקר וצהריים, הטוב כאילו חלו רחמיך, והמרחם כאילו שמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך. ועל כל ועל הניסים, ועל הפורקן, ועל הגבורות, ועל התשועות ועל הנפלאות שעשיס על אבותינו בימים ההם בזמן הזה. בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכוס יוון הרשעה על עמך ישראל, להשגיחם תורסך ולהעבירם מחוקי רצונך, ואתה ברחמך הרבים אמרת להם בעת צרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמסם, מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, ורשעים ביד צדיקים, וזדים ביד עוסקי סורסך, ולך עשיס השם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשיס את ישוע גדול ופורקן, כהיום הזה. ואחר כך באו בניך לדביר ביסך, ופינו את היכלך, וטיהרו את מקדשך, ודליקו נרות בחצרות קודשך, וקבעו 18 ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל לשמך הגדול. ועל כולם יספרך וישרומם וישנשא שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים ידעוך סלע, ויהללו שמך הגדול לעולם כי טוב. אל ישועתנו, ועזרתנו סלע האל הטוב, ברוך אתה אדוני, הטוב שמך ולך נאה להודות.